Your attention please. Please take care of your personal belongings. קיץ חם אני קם ומוצא לי סיבה שאוכל להגיע. באוויר יש ניגון שמזכיר לי חיוך ומבט שנוגע, ואף אחד לא יעצור אותי סתם כך, גם לי מגיע להיות מאושר. אני צריך עכשיו לבוא ולקחת את מה שנשאר. משהו בא וזורם בי עכשיו, זה נותן לי את הכוח להיות מאוהב. אני לא מתייאש, אני קם ונלחם להיות מה שבא.